רובנו רוצים להגיע לגיל מופלג, אבל לא בכל מחיר. תכירו את האיש והזקן. אז על פי אוברה דה גריי, אחד החוקרים המובילים בעולם הלונג'ביטי, האדם הראשון אשר הגיע לגיל 150 כבר נולד וחי בקרבנו. האם הוא כאן באולם? אולי הילד שלכם? אולי הנכד שלכם? עד לא מזמן, הארכת חיים נשמעה כפנטזיה הוליוודית. אבל משהו השתנה. בעשור הנוכחי, עם הבינה המלאכותית והדאטה, אנחנו הולכים להבין למה אנחנו מזדקנים, איך להאט את זה, ואולי אפילו איך להפוך את זה. אני חי ונושם את עולם הוולנס והלונג'ביטי כבר הרבה שנים, אבל רק עכשיו יש הרגשה של התפוצצות התחום. אז ברוכים הבאים למהפכת הלונג'ביטי, לעידן שלא רק נחיה הרבה יותר, אלא גם הרבה יותר טוב. יש אפילו בעולם אזורים כמו בהונדורס, פרוספרו הוא אזור אוטונומי, חדשני, לניסויים פורצי דרך בלונג'ביטי וביוטק כמעט ללא רגולציה. שוק הלונג'ביטי כבר נהיה מאוד גדול. הוא צפוי להגיע למיליארדי דולרים בעשור הקרוב. וכפי שניתן לראות, התעשייה נוכחת ובגדול. אז בואו איתי למסע גלובלי קצר בחזית החדשנות של התחום. נתחיל עם כמה טכנולוגיות. חברת נקו הלת' היא חברה חדשנית שנוסדה על ידי מייסדי ספוטיפיי. מציעה סריקת גוף חדשנית, זולה, קצרה, לא פלשנית וללא קרינה. בנוסף ובאותו תחום, חברת פרונובו, MRI לאדם הבריא בפעם אחת בצורה נגישה מאוד. מטרת ה-Human Regenerator היא להטעין אותנו ברמה התאית על ידי הפעלת שדות מגנטיים בתדרים נמוכים. באלטוס לאבס כבר גייסו מיליארדי דולרים. המטרה לתכנת מחדש תאים כדי להפוך אותם לצעירים יותר, וגם גייסו הרבה מאוד כסף. ולעולם השינה, לא מזמן חזרתי ממיימי ממלון שבכל החדרים יש מיטות חכמות. תחשבו על מיטות פרואקטיביות שממש עוזרות לנו לישון. בדרך הביתה השתמשתי באפליקציה לניהול ג'טלג. האפליקציה הזו יודעת ממש לחסוך את הסיוט הזה, ומבוססת על מחקר ושת"פ עם נאס"א. ולעוד עולם מורכב שכזה, כולנו שמענו למהפכת תרופות ההרזיה וה-GLP-1 שרק נמצאת בתחילתה, אבל החידוש הוא שאלו תרופות שעל פי חוקרים רבים הן ממש תרופות להארכת חיים של ממש. גם עד ניטור הסוכר מוכר לנו מעולם חולי הסכרת. פה החידוש, אתם יכולים להיכנס לרשת חדרי כושר מובילה בארצות הברית, לקבל אחד צבעוני שכזה, עם המלצה לנטר סוכר פעם בכמה חודשים. לאדם הבריא, כן? ואחרי שנכנסנו למכון הכושר, בואו ממש נתחיל להתאמן. אז אני גאה לומר שזו חברה שהשקענו בה, חברה שמשלבת משחק, AI, נראות והמון כושר, מאוד שיקי שכזה. ובואו גם נהיה יפים. אז יש היום חברות בתחום הלונג'ביטי, ביוטי, שיודעות ממש להאט את הסממנים הביולוגיים ברמת ההזדקנות של התא. לונג'ביטי ווולנס מגיעים גם לתחומים פחות אינטואיטיביים. תחשבו, תעצרו ותחשבו, מתי בפעם האחרונה חשבתם האם המשרד והבית שלכם תומכים בבריאות שלכם? אז תקן וול הוא תקן לבניינים פרואקטיביים. הוא בודק איך החללים בתוך מבנים יודעים לתמוך בבריאות הפיזית והנפשית שלכם, ברמת התאורה, המים, האוויר וכו'. אליסיום פילד זה פרויקט בתכנון באוסטרליה. הוא משלב לונג'ביטי, וולנס וטכנולוגיה לסביבת המגורים והיום-יום שלנו. נאום בסעודיה, אולי נזכה גם לבקר שם בימינו אמן, לצד הים האדום, פרויקט עתידני של עשרות שכונות ומלונות במטרה להפוך להיות עיר חכמה ובריאה. אפשר היום לצאת ממש לחופשות לונג'ביטי של ממש, משלבות טכנולוגיה, וולנס, תיירות, פנאי ומנוחה. בתוך המלונות האלה יש ממש קליניקות לונג'ביטי של ממש. ואני חייב גם להזכיר את החברה הכי קרובה לתחיית המתים. אם אנחנו כבר מתים, בואו נשתדל למות במצב טוב. על מנת, החברה הזו יודעת בעצם להקפיא אתכם, על מנת להחיות אתכם, כאשר הטכנולוגיה הרפואית תאפשר זאת. אני יכול להמשיך ככה עוד המון, זה נהיה תחביב שכזה. כמו שאתם רואים, זו הייתה רק הצצה קטנה לעולם מרתק זה. יש חוקרים שאומרים שיש פוטנציאל של כ-30 שנים, שאנחנו יכולים להאריך את משך החיים הבריאים שלנו. לא נראה לי שאף אחד מאיתנו יתנגד לזה. צריך לשמור על חיי וולנס, לנטר את עצמנו, לחיות פרואקטיבי. ואם לא 30 שנה, אז לפחות עוד כמה שנים של בריאות טובה. זה משפט שאני מאוד אוהב, ואני מתרגש לחיות בעידן בו לא צריך לחכות. תודה.